יש לי בן אדם בקרוב אליי, נתן מילה לזוג הורים מצרפת עם 5 ילדים. לא, תקשיבו, כל החיים, תקשיבו טוב. זה קחו את הקטן הזה, שווה כל השיעור פה לזכור את זה. לא אשכח בחיים שלי, בחיים אני לא אשכח. אנשים קרובים אליי, נתנו מילה לזוג צרפתי עם 5 ילדים, באו מצרפת. אמר לו, הבית שלי שלך. אמר לו, בוא נסגור חוזה. אמר לו, אין צורך לחוזה. תקשיב לי מה אני אומר לך. הבית שלך. אמר לו, טוב, בוא נסגור חוזה. אמר לו, תקשיב מה אני אומר לך. תן לי חודש, חודשיים. נראה בסדר את העניין של זה שלי. הבית שלך. הוא אומר לו, אני יכול להביא את הילדים לארץ? אני יכול להעלות אותם? אני יכול להגיד אשתי חלה, זה הבית לצלם לה? אמר, מה זה צלם לה? תישן פה שלך. סגר איתו ב-1.78 מיליון 780 אלף. לא הוריד את המודעה מיד 2 של הבית. לא הוריד. חיכו לה חודשיים שיגמרו, היה לו איזה בעיה, מה שהיה צריך לסדר אותה, נתן לו מילה. קיבל טלפון מיד 2. שלום, שלום. בקשר לבית ברחוב פלוני אלמוני בחדרה. אמר לו, כן. זה אקטואלי? הוא בא להגיד לו, לא. יצר המסה, לא? אמר לו, תראה, תלוי. אמר לו, תלוי במה? אמר לו, תלוי במה שתלוי. תלוי. אמר לו, במה? אמר לו, בכמה פפילינוס. תציע לי על הגירטוס. חיידקיטוס שכמוך. אמר לו, אני יכול לבוא לראות את הבית? אמר לו, שמה, תבוא, תראה. בא, ראה את הבית, הוא אמר, מה אני? ננסה, מה אכפת לי? 1.78 מיליון כבר יש לי. מה אכפת לי? נזרוק לו איזה מחיר. אמר לו, 2-1. אמר לו, 2-1. 2 סגרנו? ראה שהוא חם. אמר לו, אני, כבר יש לי 2. אתה רוצה 2-1 כך. אמר לו, 2-1, אני מדבר עם אשתי, אני הביא יום אחד את אשתו. אשתו בא, אמר לו, קח את הבית, קח את הבית, נציאה. הוא מספר לי, סגרתי חוזה ב-2-1. מה אני עושה עם הצרפתי? כאילו, הוא מספר לי, מה עשה עם הצרפתי? מה אני עושה עם הצרפתי? לקחת לו כסף מהצרפתי. לא, לא, לא. לא. אתה כפר עליך, הלכת הנוכלות עד הסוף כפר עליך, אתה. אתה לקחת את הנוכלות, יעני, תמות נפשי בלי אשתי, עד עד הסוף כפר. אתה אין לך באמצע, אתה אני רואה כפר עליך. אבל אתה... בוא נברח. בוא נברח. השאיר הודעת אס-אמס לצרפתי, אמר לו, בלב כבד ובלב שבור. בלב עזוב, עם סמיילים של לב נשבר ונדכה, אלוקים. אמר לו, איני יכול למכור לך את הבית מטעמים אישיים, ובזתה, ותתתה, ותתתה. הוא מסכן, התבאס, התבאס, ובסוף גילה גם שהוא מכר את הבית ב-2.1. רבותיי, אותו בחור שלא עמד במילה שלו, היום חייב 2-3 מיליון שקל בריבית, נפל בהימורים. אין לו בית לחיות בו. אין לו בית. הוא חי בסחירות כמו כלב. נפל בהימורים. הוא חייב היום 2-3 מיליון שקל. אומר רוחו צדיקים, למה? כי אתה אין לך מילה. איבד הבית. אין לו בית. הלך הכסף בטקסס הולדם. רק גניות שם 500,000. מה שנשאר לו היום זה 4 ז'יטונים. אין לו בית. הוא חייב 2-3 מיליון שקל בריבית. אומר רוחו צדיקים, תלמדו שדה עוזיהו למה. כי המילה שלך זה לא מילה. ואם אין לך מילה, אתה כבר לא נחשב בעולם, אתה כלום. אתה איבד את העניין. זה, רוצה את המילה מהפה? תעמוד בה. תעמוד בה.